עמיחי, סירקל דאנס, ריקוד של שמולי גוברי, not an easy one, something special. המיוחד כאן שהספירה היא של 12. זאת אומרת, זה 8 ועוד 4, כל פעם 8 ועוד 4, 8 plus 4, 12 together, that's the count. Let's see, בבקשה. רגל ימין, המתחילים שני צעדים, 1 ו-2, קפיצה, 4, 5, 6, משקל, 2, 3, 4, 5, 6. And it's coming again, from the beginning. החל ו-1 ו-2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and again. ו-2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 1, 2. חלק שני, פנימה, inside. Two steps, step hop, half turn, step hop, זה שש, ופתח סקל מצד אל צד. The same outside, 1 ו-2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6. Let's do it together with you, inside again, פנימה, החל ו-1, 2, והופ, והופ. פתח סקל, 3, 4, 5, in, out, 2, 3, 1, פתח סקל, 3, 4, 5, 6. Third part. חלק שלישי, inside. אחת, שתיים, דילוג, back two steps, left, left, two, three, hop. Let's do it again together. פנימה, החל ו... אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. Now we have white, left, זה ארבע, זה שש. פנימה, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. Let's do this with the inside. נחבר את זה, פנימה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחת, עשר, שתיים, עשר, ארבע, עשר, חמש, עשר, שש, עשר, in. Three, four, אחת, שלוש, ארבע. And start from the beginning. שלוש, ארבע. Okay, let's do it with the music.